סיפור, בהקשר למה זה, משה? מה הוא מסמן, מוטי? מסמן את השטח הציבורי. לא מסמן את הנחלה שלכם, מסמן את השטח הציבורי. מי הזמין אותם? מי ביקש שהם יהיו כאן? מי ביקש שהם יהיו כאן? מי ביקש? מה זה קהילה? אגודה, יונתן, עופר, קולחי גליל, מי? עופר הזמין. בשם מי? מה אתה רוצה ממני? אני רוצה לדעת, אני שואל. אני מלווה אותו. זה שטח של משה ואלי, מותר להם לדעת? אתה, כל דבר אצלך מקליטים את זה, תלחץ לזרוק. לא רוצה, טלפון שלי, אתה לא תגיד לי מה לעשות. לא, אני מבקש, אל תיכנס לזה. עזוב אותו, משה לי. אני מזמין משטרה, תעצור. תעצור, אתה לא נכנס משהו. מוטי, אתה נמצא כרגע בהשגת גבול, אתה יודע. ראית איך שהוא איים עליה? כן. ראית איך שהוא דחף? אתה נמצא בהשגת גבול, זה השטח שלהם. חכו רגע, חבר'ה, זה לא עניין של... סבא, תלכו למשרד, תעזבו את השטח. תגיעו לפה. זה בהליך משפטי, אין לאף אחד זכות להיכנס עכשיו לשטח. בסדר, אנחנו לא עומדים בשטח. אין לאף אחד זכות. אתה עומד בשטח, מוטי. תצאו מהשטח בבקשה. שמעת, עופר. כן. שלום אדורם, מדבר בוחר לכולם. אני מבקש דחוף לשלוח ניידת, יש פה אלימות, אצלי בבית, בידי מוטי ניר, וסבג מהנדסים. הוא לא שכן, הוא בא ופרץ לתוך השטח, זה עניין שנמצא בהליך משפטי, ולדווח מיד לאלכס, הקצין. אני דחוף לשלוח ניידת לפה, אני מוכר רובי. בבית שלי כולם יודעים, ליד הגן, בשער נוסעים פנימה לתוך הקיבוץ, הגיעו לבית הסיעודי, כך יש על הלחם, יש כזה מקום. לא, זה מנתב אותי. ליד הבית הסיעודי אחריו, פונים ימינה, מגיעים אלינו ליד הגן. בסדר גמור, כן, ואני מבקש לדווח דחוף לאלכס. אני מבקש לדווח גם לאלכס, אלכס ידע, הוא קצין המשטרה. יש עלינו איום ברצח, אדוני, יש עלינו איום ברצח. אני מבקש שגם אלכס ידע על העניין. הרבה תודה, אבירם, הרבה תודה. אני ממש ישראל. ותמיד מצאנו סידור וקולטה על כל הדברים, רוח טובה. כשבאים באלימות, אני ממליץ לכם איתכם כן, אבל כאן יש, הוא לא יכול להמשיך, כי יש פה, זה הליך משפטי, יש פה משפט. תצאו מפה, ואנחנו צריכים להמשיך עד בצד השני.